את המונולוג האחרון אני לא רוצה להקדיש לנושא ספציפי מהימים האחרונים, אלא דווקא למשהו כללי יותר. סך הכל, אם מסתכלים על החיים שלנו בארץ, היה ממש בסדר. ברור שיש יוקר מחיה ושאנחנו רחוקים מלהרוויח את מה שהיינו רוצים. ברור שמערכת הבריאות הייתה יכולה להיות יעילה יותר. ברור שהפוליטיקאים היו יכולים להיות יותר מרשימים ופחות מביכים. אבל אם מסתכלים על החיים מלמעלה, הם יחסית בסדר. באמת, אחלה מזג אוויר יש לנו. אחלה אוכל, אחלה אנשים, אחלה ים. לא כזה רע פה, בגדול. וזה בדיוק העניין. שאנחנו סבבה, ולנו סבבה, אבל יש עוד כמה מיליונים שאנחנו אחראים להם, והמצב שלהם על הפנים. תשתיות, אוכל, בריאות, חינוך. מיליונים שחיים בעוני מחפיר. עזה על סף מגפה. שעות שלמות ללא חשמל, ללא מים. ישראל שולטת על כל מה שנכנס ויוצא, אבל הם בחרו חמאס, שישלמו על זה. הומניות? מה לנו ולזה? מה, אנחנו אוהבי ערבים? מאז שממשלת הימין בשלטון נשמעים יותר ויותר קולות המזהירים מאפרטהייד. אתם עושים צחוק. האפרטהייד כבר מזמן פה, מזמן. אנחנו פשוט בצד הנוח שלו, אז הוא לא כזה מפריע לנו. שנים אנחנו כבר מתעללים על בסיס יומי בפלסטינים, מונים מהם זכויות בסיסיות. ביהודה ושומרון לוקחים להם קרקעות. פעם עוד גייסנו כספים דרך הקרן הקיימת לקנות מהם את האדמה. היום מעבירים חוק שאפשר לקחת אדמות וזהו. חיילים יורים במיידי אבנים פלסטינים כי הם סכנה אמיתית, אבל אם בישראל מיידים אבנים זה אפילו לא יגיע לכתב אישום. עוצרים עיתונאים פלסטינים במעצר מנהלי, בלי משפט, בגלל שהם כתבו משהו. כל פעם שאצלנו יש חג או שמחה הם בעוצר, שחלילה לא ירסו לנו. שנים אנחנו מעמיקים את השנאה, אותה שנאה שאחר כך נתלונן עליה בכל מסע ומתן. למה אתם מסיתים את הילדים שלכם נגדנו? למה אתם לא מלמדים אותם לאהוב אותנו? הפיתוח הכי מרשים של החברה הישראלית, יותר מכל מיזם הייטק או נשק של רפאל, הוא היכולת המדהימה שלנו להתעלם ממה שקורה קילומטרים מאיתנו לשכנים שלנו. עם שלם שקוף, לא קיים. לא בחדשות, לא באתרים, לא ברשתות החברתיות, בטח לא בלבבות של האנשים, כלום. יש לנו ארץ נהדרת ואחלה מסעדות וכיף ונוסעים לחול, רק אל תספרו לנו מה באמת קורה. סבבה לנו, אל תבאסו. אבל יש כמה צדיקים בסדום. אנשים שרואים את המטריקס ומנסים לצעוק, לספר לנו שנדע מה קורה, אולי נתעורר. שוברים שתיקה, לצלם, יש דין. עשרות ארגונים שרק מנסים לספר לחברה הישראלית על מה שקורה. אז מה אומרים עליהם בתמורה? שמאל, קיצוני, ארגונים לא לגיטימיים. עכשיו תבינו, כל מי שאומר שמאל קיצוני, מנסה לייצר השוואה עם הימין הקיצוני. וככה, הדלגיטימציה שיש לרוצחים כמו ברוך גולדשטיין, והרוצחים של משפחת דוואבשה, תדבק גם בגופים כמו שוברים שתיקה ובצלם. כי צריך לגנות את הקיצונים משני הצדדים, נכון? רק שהם שוכחים פרט קטן. פה הקיצונים רוצחים, ופה הקיצונים מדברים. פה הקיצונים שורפים אנשים, ופה הקיצונים דורשים זכויות אדם. לא קיימת הקבלה בין ימין קיצוני לשמאל קיצוני, כי אין דבר כזה שמאל קיצוני, זה פיקציה. המצאה של השנים האחרונות. כשמדברים על אונס, גם מדברים על קיצונים משני הצדדים שצריך לגנות. אלה שאונסים ואלה שמתביישים בכלל לגעת בבחורה, שניהם בעייתיים. או רק צד אחד. כשאנחנו מדברים על התעללות בחיות, גם מגנים את הקיצונים משני הצדדים, אלה שמתעללים בחיות ואלה שמאמצים אותם? לא. כי מי שקורא לאנושיות, לעולם לא יהיה קיצוני. אבל האנשים במחנה, שבמחנה שלהם יש רוצחים, מחפשים הדדיות. תנסו לא לרצוח ולהתייחס לכל בני אדם שווים, אז תהיה הדתיות. ארגוני זכויות האדם הם הדבר הכי לגיטימי ובריא שיש היום בחברה הישראלית. הם מנסים להאיר חברה רדומה, אטומה, ותורמים לביטחון שלנו יותר מכל מאחז או התנחלות. והסיבה שבנט וביבי כל כך עסוקים בלהגיד שהם קיצונים לא לגיטימיים, היא כי הם אומרים את האמת על הכיבוש ועל מה שקורה. וביבי ובנט יודעים שביום שאזרחי ישראל יתעוררו ויגלו מה קורה מעבר לקו הירוק, מה זה עושה לחיילים שלנו, לילדים שגדלים שם, לזקנים, למשפחות, למיליוני אנשים חפים מפשע. מה המשמעות על התקציב שלנו, על החברה שלנו, על הכלכלה שלנו? ביום הזה אנשים ישאלו את עצמם אם השטחים באמת שווים את זה. כי מבחינה ביטחונית הרי כל הרמטכ"לים והגנרלים אומרים כבר שנים שזה שטויות, השטחים לא מגינים עליהם. לכן אני מאמין, אולי משכנע את עצמי שבסופו של דבר הימין יפסיד. כי הוא מפחד מהאמת, מהמציאות. הוא מנסה להדחיק אותה, להסתיר אותה, למנוע מאנשים לשמוע, למנוע מאנשים לדבר. אבל בסופו של דבר זאת חוכמה קטנה מאוד להרדים את החלק הסווה שנהנה מהאפרטהייד. אבל יש פה עוד חלק, עוד עם שלם.
והוא פה גם אם לא נדבר עליו, וגם אם לא נכיר בו, ונעשה כאילו זה רק אנחנו, אלוהים והארץ המובטחת. הלוואי שפעם אחת נתעורר לפני המלחמה. כי עד עכשיו אנחנו מתעוררים רק אחרי. היה צריך את יום כיפור בשביל השלום עם מצרים, והיה צריך את האינטיפאדה בשביל אוסלו. הלוואי ופעם אחת נשכיל להגיע להסכם לפני המלחמה. מקסימום אחריה. או עוד אחת אחריה. אבל בסוף נתעורר.